בעניין של מה שעובר עכשיו, ניסיון של פחדים וחרדות, עצה ראשונה, זה, אמרנו את זה, נחזור, לא להקשיב הרבה לזה, לכל התקשורת. כי צריך לדעת, כל מה שהם מדברים, זה סברות שלהם באלמה, וכל אחד את הגיגי ליבו שופך ואומר, וזה... רובה דרובה זה בלבול ראש. פשוט הם מבלבלים את הראש. סתם, מסכנים, צריך להתפלל עליהם, כן, שעסקו. לגבי הנקודה, זה כתוב בכל הספרים הקדושים. שיש מלחמה למטה, יש מלחמה למעלה. זה באמת המלחמה היא רוחנית לגמרי. והיא הולכת רק על נקודה אחת. זאת אומרת, על יסוד אחד. יסוד אחד. הקדוש ברוך הוא רוצה להביא את הגאולה, וגם הקדוש ברוך הוא רוצה להביא את הגאולה ברחמים, אבל אנחנו צריכים פשוט להרים את העיניים למעלה. זה כל מה שהוא רוצה מאיתנו. הוא אפילו לא דורש מאיתנו להיות צדיקים. הוא רק אומר לנו, תתבוננו אליי. זה כתוב שלפני, כשמגיע זמן שעם ישראל צריך לקבל השפעה גדולה, עם ישראל חייב להכין את עצמו לקראת ההשפעה הזאת. עכשיו, מה עם ישראל יכול להכין את עצמו? בפרט שאנחנו מקווים מאוד, וככה זה... כל הסימנים נראים, שאנחנו מדברים על גאולה או שינויים גדולים לטובה בעולם. אז מה אנחנו יכולים לעשות בשביל זה? באמת כלום. באמת אנחנו לא יכולים לעשות כלום. אנחנו יכולים לעשות דבר אחד, רק לבקש מהקדוש ברוך הוא שהכל יהיה ברחמים ובחסדים. זה עיקר התפילה שלנו. וכמו שהזכרנו, באמת רובה דרובה של עם ישראל, הם, אפשר להגיד עליהם תמימי דרך, אשרי תמימי דרך. וגם כשעושים טעויות ומתנהגים לא בסדר, זה גם הם בדרך כלל לא אשמים. זה התרבות, זה התקשורת, זה המדיה. פשוט עושה הצפה וטמטום מוחי. זה דבר נורא. צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, פשוט שנפנה אליו. נפנה אליו בצורה הפשוטה ביותר. ואתמול אמרנו עצה. אפשר לראות, אחד הדברים שהכי אדם מחובר אליו בחיים היום, זה הפלאפון. זה ממש פלא עצום. אני לא מדבר כבר על מכשירים חכמים, אפילו על מכשיר פשוט, רגיל. בוא נעשה, שכל אחד יצייר בדעתו. מה יקרה? 5 דקות הוא לא מוצא את הפלאפון. זה ממש כמעט על סף החרדות, אדם נכנס לזה. זה כזה התקשרות, וזה כמו שהזריקו לנו את זה לתוך העורקים. מה אנחנו צריכים לעשות? מה אנחנו צריכים לעשות? לזכות ולהתפלל על זה, ולזכות. שכך יהיה לנו עם התהילים. שהספר תהילים, התיקון הכללי, שמות הצדיקים, ליקוטי תפילות, יהיה לנו כמו הפלאפון. ממש כמו שאנחנו צמודים וכל כך מרגישים שצריכים את הפלאפון, ככה יהיה לנו את זה עם התהילים. עכשיו, למעשה כך, מי שבאמת הולך עכשיו ורוצה את הקדוש ברוך הוא, יותר צדיק, פחות צדיק, עולה, יורד, זה לא באמת מה שמשנה כרגע. כי קודם כל אנחנו באמת לא יודעים מי בעלייה, מי בירידה, מי צדיק ומי לא צדיק. זה, על פי רוב זה דמיונות, זה טעויות. זה לא הולך לפי מה שאנחנו חושבים. היום, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, תבקשו ממני, תפנו אליי. אני אבא שלכם, אני אוהב אתכם. אני לא רוצה, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שיהיה דינים בעולם. הקדוש ברוך הוא רוצה להביא את כל הגאולה ברחמים וחסדים. פשוט צריך לפנות אליו. עכשיו, יש צד, שמעתי מכמה צדיקים, גם מהרב וגם מאות צדיקים שמעתי, שיש בחינה שיכול להיות שיצאנו ידי חובת הדין במה שקרה. יש צד כזה. אם אנחנו, אם עם ישראל עכשיו ייקח את כל הדברים הנוראים שקרו, ניקח את זה להתעוררות, אנחנו יכולים שיצאנו ידי חובת מידת הדין. היה מידת דין נוראה. במה שקרה. אני שמעתי שהרב אמר שזה המתיק הרבה הרבה מאוד. הייתה צריכה להיות איזו גזירה נוראית על עם ישראל, וזה ביטל אותה. עכשיו, מה הלאה אנחנו באמת לא יודעים, אבל מה שאנחנו כן יודעים, ככל שעם ישראל יתעורר בתפילה, בתשובה, על הרחוקים שלא יודעים, אנחנו צריכים להתפלל בשבילהם, שיזכו להתעורר. זה למעשה הדבר הכי חשוב. ונגיד דבר, אין ממה לפחד. באמת אין ממה לפחד כלום. אדם שהולך עם הקדוש ברוך הוא, אין לו ממה לפחד משום דבר. כי מה יכול להיות הכי גרוע? בוא נגיד, מה יכול להיות הכי גרוע? מה? הכי גרוע זה מה שהרב אמר, שהשמאלנים אפילו מי שזכר, הוא עלה ומחה. אף בגלל לא יכולה להיות שם.
נכון, בדיוק, נכון, נכון. לאכול יותר, מה שכתוב בספרים הקדושים, ראיתי כמה וכמה צדיקים שכותבים, שמי שנהרג על קידוש השם, זה זכות מיוחדת, והרבה צדיקים לא זכו לזכות הזאת. מה יכול להיות הכי גרוע? בעזרת השם, שאף יהודי לא יהרג, ושאף יהודי לא ייפגע, ושלא יהיה שום צער בעם ישראל. והכל יהיה רק ברחמים וחסדים. אבל באמת אין, באמת אין, אין מה לפחד. מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא, אין לו מה לפחד. רק אנחנו רואים, היצר הרע, סמך מם, זה ממש כמו שעם ישראל היו בעננים, תחת ענני הכבוד שיצאו ממצרים, והמלאק בא. עכשיו, אין רשות למלאק להיכנס. אין להם רשות באמת להתקרבנו. מה הם עשו? מה? עשו רעש כדי להפחיד את עם ישראל. זה... ומי אלה שפחדו והענן פלט אותם? מי זה היה? שבט דן, גוש דן. זה גוש דן, זה הכי הרבה פחדים זה, בגוש דן. פה זה האזור של שבט דן. זה הגבול קרוב לפה, אנחנו לא יודעים בדיוק, אבל זה באזור הזה בכל אופן. אבל באמת, הנקודה שלנו זה ההתחזקות באמונה. עכשיו, להשתדל להקשיב כמה שיותר לשיעורי תורה שקשורים לאמונה. במה שאדם מתחזק, שיקח את זה. דבר שני, שיחות חברים. דבר שלישי, הרבה התקשרות עם הצדיקים. לקחת את הספר שמות הצדיקים, או אם אין לאדם, או שעכשיו כרגע הוא לא במצב שהוא יכול, שיגיד שמות של צדיקים. הרי אני מקשר את עצמי לכל הצדיקים, ולהגיד שמות של צדיקים, מה שאדם זוכר. להגיד, להתחיל, אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד, להגיד שמות של צדיקים. ולבקש שבזכות הצדיקים יאיר בתוכו האור של האמונה והביטחון, שלא נפחד. דבר נוסף, הזכרנו את זה, נגיד את זה, כי זה בנקודה מאוד חשובה, זה העניין של שיחות חברים. אם יש חברים שאפשר ביחד איתם להתחזק, זה איש לרעהו יאמר חזק. זה גם אחד התיקונים הגדולים, זה העניין של השיחות חברים. למעשה זה קשור לפרשת השבוע בבראשית, שנשים לב, ההולדה הראשונה בעולם, אחים, כבר היה ביניהם כעס, מחלוקת, קנאה עד כדי רציחה. עכשיו צריך לתקן את זה. עכשיו, כל פעם שמקפידים, גם עם אנשים קרובים, בבית, חברים, בעבודה, משפחה וכן הלאה, מקפידים, להשתדל מאוד להמתיק את ההקפדות, לא להקפיד. לא להקפיד. גם אנשים עושים שטויות, רוב השטויות שהם עושים זה מתוך טירוף הדעת, בלבול דעת. להשתדל מאוד לא להקפיד. ובעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו שהגאולה כנראה נראה שהולכת ומתקרבת. לא יודעים להגיד בדיוק, אבל נראה ככה. רק שזה יהיה ברחמים. זה הבקשה שלנו. שלא יהיה במידת הדין. אני לא זוכר אם אמרנו את זה ביום ראשון, אבל ראיתי מאמר של רבי אלחנן וסרמן, אז הוא אומר, שמה, שכדי שאדם יהיה מוכן לגאולה, הוא לא צריך אפילו להתגבר על השגגות, אפילו מזיד. אפילו אם הוא עושה עבירות, למה בדור שלנו קשה למצוא מישהו מזיד. אפילו אם הוא מזיד, הוא יכול לקבל פני משיח צדקנו. רק מה? מה צריך שיהיה? אל תמרוד בשם. אז הנקודה, לעבוד על הנקודה של המרד. נקודת המרד זה תיקון גבוה מאוד, אולי היום קצת נראה את זה, זה תיקון מאוד גבוה, הנקודה של המרד. מה זה הנקודה של המרד? זה כעס על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. זה ניסיון מאוד גדול שיש לכל אדם. לכל אדם יש את הניסיון הזה, כי זה קשור לחטא אדם הראשון, לכן זה מושרש בתוכנו, הנקודה של הכעס. לעבוד מאוד, ואם אדם מרגיש שזה קשה, שממש יבקש מהקדוש ברוך הוא, תעזור לי לקבל את ההנהגה שלך, תעזור לי לא לכעוס עליך, לא להקפיד עליך, לא למרוד. אז אומר רבי אלחנן וסרמן, כותב שכשאדם לא כועס, לא מורד בהנהגה של הקדוש ברוך הוא ראוי לגאולה. הוא מוכן לגאולה, אפילו אם הוא מזיד, חידוש עצום, מה שהוא כותב. אפילו אם חלילה יש לו עבירות מזיד. כי למה? כי עבירות מזיד, גם בפרט בדור שלנו, הן קשורות בעניין של בכל העניין של השוגג. זה טירוף הדעת כל מה שקורה, כל היצר הרע שמשתולל בעולם. אפילו אם חלילה אדם לא מחזיק מעמד, שיצעק מהמקום שבו הוא נמצא. מכל מקום. ועכשיו זה, יש בשמיים, יש את רצון מאוד גדולה, מאוד מאוד גדולה לקבל את התפילות שלנו. זה קצת לגבי המצב.
גם היה מצב שנזכה שספר תהילים יהיה במקום הפלאפון. אני רוצה שנזכה להיות צמודים לספר תהילים, כמו שאנחנו צמודים לפלאפון. שאם חמש דקות אנחנו לא שומעים איזה צלצול, קבלים איזה הודעה בתהילים, נרגיש לחץ, נרגיש איזה מתח. אז נגיד עוד מזמור. אדם יגיד, סליחה, אני במתח, אני חייב. פה הוא הולך לעשות שיחה, הוא מקבל איזה הודעה, מסתכל באיזה אפליקציה. שיהיה עוד מזמור בתהילים, שזה הבחירה שלנו. מה עדיף, אם יש לאדם אפשרות של גמרא, תהילים או... בפשטות, ככה, אני אגיד לך מה ששמעתי מהרב. הרב אמר שבעיקר הוא דיבר על גמרא ותהילים. מי שיכול ללמוד גמרא, משמע מדבריו שיש נטייה שיחזיק את הראש בגמרא. יש שיחה, אני לא יודע אם סיפרתי, לפני 20 שנה בערך, אני זוכר, הרב אמר, זה מה שהיה בחינה נבואה, הרב אמר, מי שלא יחזיק את הראש בתורה, בכלל ובפרט בגמרא, במשנה, בהלכה, אז הרב אמר, כשיבוא משיח הוא יהיה מאוד מבולבל. גם אם הוא יהיה איש כשר, הוא יהיה מאוד מבולבל. למה? כי הלימוד עוזר לה המחשבה להיות מסודרת ומיושרת. ועיקר המלחמה זה עכשיו בתוכנו. אתמול דיברתי עם איזה מחנך מאוד חשוב בירושלים, אז הוא אמר לי, אני הרבה יותר מפחד מהחרדות בתוך הבתים מאשר מהטילים. ואומר, זה ודאי יזיק הרבה יותר, החרדות. יש סיפור ידוע על הבן איש חי, שהיה פעם מגפה בבגדד, והבן איש חי גילו לו משמיים שיש דין 5,000 אנשים ימותו במגפה הזאת. אז הוא אמר, הבן איש חי דיבר על זה, לחזק בתשובה, ואמר על זה, סופו של דבר מתו 20,000. שאלו את הבן איש חי, איך זה יכול להיות? אז הוא אמר להם, 5,000 מתו מהמגפה ו-15,000 מתו מהחרדות. החרדות יותר מסוכן בעצם, מעצם המלחמה. אבל בסדר, אבל כשזה קורה, זה קורה. זה מציאות. הלוואי שהיינו יכולים להחליף את זה כמו חשמל, מכבים מדליקים. אלא לדעת שזה ההתחזקות שלנו, זה הדרך, זה התמרור בדרך שלנו של ההתחזקות והנקודה הזאת. זה נראה שכדאי לשלב, רק אם כל עוד אדם יכול גם ללמוד גמרא, אז משמע מדברי הרב שהגמרא עדיף. הוא אמר, אני לא שמענו, הוא אמר, ילדה מגיל 6, ילד מגיל 7 שעדיין לא יכולים ללמוד גמרא, ספר תהילים כל יום. זה מה שישמור עלינו. אבל ישמור עלינו קודם כל גם מעצמנו, מה שקורה בתוכנו. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.